כבר הבטחתי לכם שזו ההונאה הגדולה ביותר בעולם, ולא ההונאה זה לא הפאה שאני לובש, אלא מה שקורה בעולם הקריפטו. אז אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכמובן כל מה שתראו פה הוא לכאורה, הוא דעתי, אין בו שום המלצה ושום ייעוץ, אבל אנחנו עוקבים אחרי הפרשה אולי הכי מדהימה, שמתעדכנת, בעקבות המשטר המיוחד, על ההונאה הגדולה ביותר, שעלה לפני, ש... לפני יום, קצת יותר, יום וחצי, אם עוד לא צפיתם בו, זו אנחנו רק מוסיפים עוד ועוד פרטים, אז בואו נתחיל עם העובדה שסם בנקמן פריד לא נמצא במעצר, הוא בבאהם אז ממשיך לצייץ. מה זה ממשיך לצייץ? כמו צייצן קטן, תראו מה זה. ב-13 לנובמבר הוא מתחיל לצייץ סדרת ציוצים ארוכה שמתחילה במילה וואט. ממשיכה באות h, ואחרי זה a, ואחרי זה p, ואחרי זה עוד p, ואחרי זה עוד e, ואחרי זה n, ואחרי זה e, ואחרי זה d. במילים אחרות הוא מנסה בשפת מורס מיוחדת בטוויטר לשאול אותנו what happened אחרי שהאיש גנב מעשרות מיליונים אם לא יותר או מיליארדים שיש כרגע עוד מעט נדבר מיליון נושים עוד שנייה נשמע? ואז כמובן הוא מוסיף את סעיף 10 Not legal advice, not financial advice, לא יעוד פיננסי, לא כל דבר אחר. זה כל מה שאני זוכר. אבל יכול להיות שהזיכרון שלי אה, לא עובד מדי פעם, אומר SBF. ואני אספר לכם מה קרה, אבל לבינתיים, בואו נדבר על איפה אנחנו היום. איפה אנחנו היום? יש מיליוני אנשים שלקחת להם את הביטקוינים ונעלמו, ולא, אני לא ביניהם, אבל נדבר עוד מעט על יוטוברים, שכנראה ביניהם. אז בואו נמשיך לעוד חדשות שקרו, שימו לב, ה-World Economic Forum, אתם זוכרים? שפה, פה, כשדיברנו, הראינו שהוא נותן להם חסות, העלימו, sorry, this page that you're looking for cannot be displayed. דרך אגב, לא רק הם, גם על Meta Research אי אפשר להגיע לאתר שלהם. בקיצור, מתכחשים לכולם, כולם מוחקים אחד אחרי השני. והאירוע הזה עומד לקרות, למה האירוע הזה עומד לקרות? שימו לב. כחלק מהגשת ה-Chapter 11, הבקשה להקפאת הליכים או התפטרות, כל החשבונות, כל השמות, הכל, כל מי שהיה לו משהו ב-FTX, ואם זה אתם, תדעו, הולך לצאת. עכשיו, כנראה את השם של משה משה או ישראל ישראלי, זה פחות יעניין, אבל תגידו... כמה חומר אסיסי אנחנו נמצא, זה יקרה ממש בימים הקרובים, כמובן גורגבין שלנו הביא לנו את העדכון הזה, אז תתכוננו, הצ'פטר 11 קורה, הוא מגיש בקשה להקפאת הליכים. האיש עם השיער הפרוע, ה-SBF הזה. בואו נמשיך. ומה עוד קורה? שימו לב לשם של הצנע המאה מטר, מייקל לואיס. מי שלא יודע, לא, לא, זה לא ההוא מהישרדות, לא, לא, לא זה מהמסיבות, זה לא. מייקל לואיס, מייקל לואיס, האיש הזה. שכותב את ספר רב המכר, The Big Short, כולם זוכרים אותו מהסרט? מה הסרט אומר? איך מייקל ברי וחבורתו עשו שורט על הנדלן, והוא, בלי לדעת, מייקל לואיס, הסתובב במשך חצי שנה עם SBF. היה BFF של SBF. מה זה BFF? Best Friend Forever! היה לידו הכל נכתב, ועכשיו מייקל לואיס הטלפון... מה... כבר ההודעה במשיבון אומרת, יותר מדי הודעות, אל תחפשו אותי. נטפליקס, הוצאות ספרים, כולם אומרים, מייקל, תעשה לנו ילד. כי הוא היה בחצי שנה האחרונה, הוא ראה את הכל, והוא כבר מכיר שערוריות כאלה. אז חכו, הסרט הזה, הספר הזה, עוד ייכתב, הוא ייכתב די מהר, יכול להיות שהוא כבר נכתב ברגעים אלו ממש, יכול להיות שאומרים לסירי, סירי, תכתבי לי ספר. אז כן, זה מייקל לואיס, בואו נמשיך, אם יש לכם 39 וחצי מיליון דולר פנויים. אתם יותר ממוזמנים, כי הפנטאוז הזה של SBF, מכספי המצאת המטבע, עומד למכירה. האמת, אני פחות בקטע הטעם, פחות עני, אבל אתם יודעים, נוף יפה, לבעם אז, סדינים, יכול להיות שהייתי מחליף את הצבעים, אבל בגדול הפנטאוז של SBF כרגע נמצא, עומד למכירה 39.5 מיליון דולר. ועכשיו נגיע לאנשים שבמקום להגיד, לא ידענו, עשו פעולה הרבה יותר גרועה. הרביעייה היקרה מילניאל מאני, כן כן, אני לא מאשים אותם דרך אגב על זה שהם דיברו על FTX, אני גם לא מאשים בכלל, מה אכפת לי? אני מספר לכם מה קורה. קיצור, הם עשו ארבעתם לפני איזה שנה, מיזם, שאחת ל... לא יודע מה, שבוע, שבועיים, שבוע, חודש, לא יודע מתי, הם מעלים איזה סרטון יחד. ג'רמי מ-Financial Education, מיט קווין מי, מיט קווין, גראם סטפנסון ואנדרי ג'ה. אני מניח שכולכם מכירים אותם כי הם יוטוברים. פי, בוא נאמר לי, 34 אלף סאבסקרייברס, להם יש פי 10, למיט קווין יש פי 100, לא, כאילו, מאות אלפי, אם לא מיליון, אתם יודעים מה, יש לי אותם פתוחים, עוד שנייה, נראה כמה. בקיצור, הם דיברו, וכמובן, מי מימן להם את הפרקים? FTX, בין היתר. הרי הרבה יוטוברים בארצות הברית מקבלים עשרות אלפי דולרים כדי לספר לכם להתחבר לפלטפורמת מומו, קוקו, שושו ובובו. אז הם! אמרו להתקדם ל-FTX, עכשיו סבבה, עשיתם טעות, כאילו אף אחד לא ידע שהבן אדם רמה, היה גם לא מאשימים אתכם. אבל אז, קרה המקרה, לפני יום, 24 שעות, מישהו מהרביעייה, מיט קווין מכחיש שזה הוא, אז זה לא, ניקח את דבריו, האחרים לא התייחסו, לחצו אלט קונטרול דיליט על כל הסרטונים בערוץ שלהם, הערוץ, פוף, נעלם. פטנט העלמת הציוצים הגיע ליוטיוב. אז מי שלא מכיר, זה אנדרי ג'ה, 2.18 מיליון סאבסקייברס, אתם מבינים? אני מכל בוקר מזכיר לכולם הוא יש לו 2.8, אותם פנים מסכנות, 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 לא יודע, יכול להיות שזה הוא, יכול להיות שזה ג'רמי מ-Financial Advice, גם הוא עם פנים מסכנות, מסכנות, האם אתם עם כל כך הרבה פנים מסכנות? אז איזה פיינג'ל אדווייס אתה נותן? 725 אלף סאבסקייברס. בואו נמשיך לגראם סטפנסון שהכל for sale, it's over, red eyes, תראו איך כולם בפנים מבואסות. יכול להיות שגם אני צריך להיות בפנים כאלה או יותר, כי נראה שזה מה שמוכר. 4.2 מיליון סאבסקייברס, ומיט קווין כמובן, עם... כמה סאבסקייברס יש לך נכון לזמן זה? 1.8 מיליון סאבסקייברס. אז אתם מבינים כמה סאבסקייברס יש לתוכן שפשוט, פוף, התאדה. התאדה. מה אתם חושבים? תרשמו לי פה בתגובות, כי זה באמת מעניין. ושוב, אני לא חושב שהם אשמים במשהו, אני רק אומר, זה שהם מוחקים, הרבה יותר גרוע. ואם כבר אנחנו נשתמש בתמונה של מה דיימון פה עם קריפטו דוט קום, מנכ"ל קריפטו דוט קום היה בסקווק בוקס היום בבוקר, זה מנכ"ל קריפטו דוט קום, תכירו. והוא כמובן מכחיש, הוא אומר, אין לנו... אנחנו בכלל לא עושים את אותו משחק של FTX, אין לנו, אין לנו ביטחונות על חשבון המטבעות שאנחנו ממציאים וכולי, ואז אה, כמובן אומרים לו, כן אבל, אתה יודע, גם אה, סנט ברקמן פריד, פריד אמר אותו דבר, SBF, הוא אומר, כן, אני מבין שבנקודת הזמן הזאת אי אפשר להאמין לאף אחד, אמרו, אז תראה את הספרים, הוא אומר, אני לא יכול, אני חברה פרטית, אז אה, תאמינו לו, לא תאמינו לו, זה קריפטו דוט קום, ו-breaking just in, despite bankruptcy, על אף שהוא בפשיטת רגל, אסמי ניסה לגייס עוד כסף, הוא אשכרה הרים טלפון לאנשים עשירים ואמר להם תביאו עוד כסף, בואו נציל את FTX אז מי יודע מה מסתתר פה ברשימה, מי יודע מי מסתתר מאחורי המסכה, אנחנו לא יודעים אבל אנחנו נגלה את הכל איפה אנחנו נגלה אתם מוזמנים יותר מתמיד ללחוץ על כפתור הסאבסקאפ להעביר את הפעמון להכל וככה תוכלו לקבל עדכונים על כל מה שקורה בשוק ההון וב... אירוע המטורף הזה, וכן, אנחנו, כשיעלה הסדרה בנטפליקס, כשיגיע הספר, אנחנו נגיד, את זה כבר שמענו בעברית. אז תרשמו לי ותגובות, אם אתם רוצים עוד עדכונים כאלה מהירים על מה שקורה ב-FTX, כי זה נראה לי באמת אחת הפרשות היותר מדהימות שקרו. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, יאללה ביי.